הטבח בדרום מתרחש ביום שבו מלאו 50 שנה למלחמת יום הכיפורים. למעשה 50 שנה ויום אחד. הם רצו להרוס את חג שמחת תורה. 9 ימים לפני הטבח בדרום נפגש בנימין נתניהו עם הנרי קיסינג'ר. האם קיסינג'ר הוא רק נוכל סכן בפנסיה, או שזהו אדם שעדיין מחזיק בידיו כוח רב? 5 עשורים כמעט מאז שעזב את הבית הלבן, נדמה שדוקטור הנרי קיסינג'ר כלל לא איבד מכובד משקלו וחשיבותו. כן, גם אחרי גיל 100, קיסינג'ר ממשיך להסתובב בעולם, כשמנהיגים ואישים חשובים מחפשים את עצתו. ביניהם גם ראש הממשלה נתניהו, שהקדיש זמן בביקורו בשבוע שעבר בניו יורק כדי להיפגש עמו. ככה זה כשאתה הדיפלומט האמריקני הגדול והערמומי ביותר של המאה ה-20. כולם רוצים ללמוד ממך איך מחבלים תחבולות וזוממים מזימות. בואו נזכר לרגע בתחבולות שעשה לנו אותו קיסינג'ר במהלך מלחמת יום הכיפורים. וכשאתם צופים בזה, שימו לב לדמיון המצמרר בין מה שקרה אז לבין מה שקורה לנו עכשיו. למשל, העובדה שכל הצדדים שנלחמו זה בזה בגלוי היו בעצם מתואמים בחשאי, מתחת לשולחן. המשטר האמריקני, בתיאום עם הישראלי, המצרי והרוסי, יזמו ותכננו מראש את כל מהלכי המלחמה ומה היו תוצאותיה. הם סיכמו למשל שבימים הראשונים צה"ל לא יבוא לעזור, וייתן לצבאות ערב לטבוח בחיילים האומללים שהופקרו במוצבים שבחזית. זה נשמע לכם מוכר מאיזה מקום? 1 ביולי 1 אחר חצות, ג'ו ודבורה אשתו חוזרים במכוניתם ממסיבה בבית השגריר. מישהו ממתין להם בשקט, מסתתר מאחורי שיח בחשיכה, מרחק מטרים ממקום החנייה. ואז אמרתי לויצמן, תשמע, אתה חייב לעם ישראל, אמרתי לו, לספר לו מה שאתה יודע על הרצח של ג'ו אלון. ככה אמרתי לו. ואז הוא ענה לי, אם אני אפתח את הפה שלי, עם ישראל יהיה בשוק. כועסת? כן. כי... תגידי להם. זאת לא הארץ שג'ו חלם עליה? הפתעת מלחמת יום הכיפורים. בלילה אחד חצו 300 טנקים ו100,000 חיילים מצרים את תעלת סואץ לצד הישראלי. צה"ל לא היה ערוך ללחימה. מלחמה כבדת ימים, כבדת דמים. 3 ימים לפני המלחמה קיבלו שר הביטחון משה דיין וראש הממשלה גולדה מאיר דיווח מודיעיני על תקיפה אפשרית. הרמטכ"ל דוד אלעזר ביקש לגייס מילואים, דיין סירב. חייל שפינה מוקשים מעט לפני המלחמה וגילה שבהמשך המצרים פלשו בדיוק מאותו מקום, מבקש להיפגש עם הבנות שמנסות לגלות מי רצח את אביהן. אני, כחלק מיחידת הנדסה, פיצצנו את המוקשים לאורך התעלה, 120 קילומטר פיצצנו את כל המוקשים. מתי? לפני מלחמת יום כיפור. 10 שעות ביום גילינו את המוקשים, גילו את המוקשים, כבר בידיים, לא עם סכינים, לא עם מגלי מוקשים, לא כלום, כבר בידיים, ככה על הברכיים, מגלים את המוקשים, שמים פתילים רועמים על 100 מטר, על 100 מטר, צועקים למצרים ברוד, דרבלקום ברוד, והם תפוצצים. וכששאלנו את המפקדים שלנו למה עושים את זה, אמרו לנו יש מדיניות חדשה בצה"ל. קצינים וחיילים מהפלוגה של בנצי אישרו בפנינו. אכן השתתפנו במבצע לפינוי מוקשים. איש מהם לא ידע מדוע. אחרי 67, כשאנחנו מתחילים להיות מעצמה קטנה באזור, יש לארצות הברית אינטרס להקטין אותנו בקומה, ולכן ארגנו מלחמה קטנה והסכימו איפה הגבולות שלה יהיו. אני חושבת שאם אבא שלי היה יודע שמתוכננת מלחמה על מדינת ישראל בהסכמת ראשי המדינה, הוא לא היה נותן לזה לקרות. ואם שואלים על מה יכול להיות שרצחו אותו, כן, יכול להיות שעל זה רצחו אותו.
בתום המלחמה היו לצה"ל 2,600 הרוגים וכ10,000 פצועים. שנה אחר כך מטילה ועדת אגרנט את האחריות למחדל על הרמטכ"ל דוד אלעזר. שר הביטחון משה דיין וראש הממשלה יצאו נקיים מהאחריות למחדל. ומיד אחרי המלחמה פותח הנרי קיסינג'ר, שר החוץ של ארצות הברית, במסע דילוגים בניסיון להשיג הסכם בין ישראל למצרים. אמא שלי, אחרי שפרצה מלחמת יום כיפור, היא אמרה לנו, אני לא יודעת אם את זוכרת, בגלל זה אבא שלכם נרצח. אנחנו מצאנו כתבות שהיא אספה על קיסינג'ר, שאמרה כל מסעי הדילוגים שלו במזרח התיכון אחרי המלחמה, שזה היה מדהים. פתאום נזכרתי שיש לנו מלא קטעי עיתונות על קיסינג'ר בבית. דוקטור אורי מילשטיין, היסטוריון, חוקר את מלחמת יום הכיפורים כבר שנים. אנואר סאדאת, משה דיין והנרי קיסינג'ר, האינטרס של האמריקאים זה לסלק מפה את ברית המועצות ולהחליף אותה כפטרונית של מצרים. אם מצרים תסלק את ישראל מארץ גושן או ממערב לתעלת סואץ, המצרים יהיו מאושרים שהאמריקאים הצילו אותם והם יעברו מהצד הסובייטי לצד האמריקאי. מצד שני, זה שהם ניצחו את הישראלים לפחות בשלב הראשון, יחזיר להם את הכבוד, ואז אפשר, אם אפשר לומר, לעשות עסקים. ולצורך העניין, מצרים צריכה לתקוף, צה"ל צריך להתגונן חלש מאוד, כדי שלמצרים יהיו איזה שהם הישגים, ואז צה"ל צריך להפוך את הקערה על פיה, לצלוח את התעלה ולכבוש חלקים ממצרים, ואז האמריקאים יבואו ויסלקו אותנו ממצרים. וזאת נקודה חשובה שקושרת את קיסינג'ר. קיסינג'ר רצה שתקרה מלחמה בינינו ובין המצרים עם הסורים או בלי הסורים, כזאת שתחזיר לערבים את הכבוד, שתעיף את הרוסים מהמזרח התיכון, האמריקאים ייכנסו למזרח התיכון ביד רמה, ונשק אמריקאי יזרום למזרח התיכון במקום נשק רוסי. הוא השיג את מטרתו ב100%. המלחמה הזאת הביאה לסילוק הרוסים ולהכנסת האמריקנים. היום המצרים טסים על F-16, לא על מיג 23 ולא על סוחוי. נעמי פרנקל, סופרת מוערכת שכתבה כמה מנכסי צאן הברזל של הספרות העברית. בשנת 1973, בגיל 50, שרתה נעמי רב סרן בקומנדו הימי בסיני ובתעלת סואץ. היא נחשפה לכל הפרוטוקולים הסודיים של הפיקוד הבכיר. ודדו ביקש מדיין לעשות פעולת מנע בצפון, כי החיילים בסכנה. הוא דיבר כאילו הוא בכה, ודיין ענה לו לא. דיין ענה לדדו, יש לנו הסכם עם קיסינג'ר שאנחנו לא תוקפים את הערבים. זאת אומרת, דיין ידע שעומדים להתקיף אותנו, והוא סירב לכל פעולה. משה דיין, התפקיד שלו היה לא לגייס את צה"ל במלוא עוצמתו. התפקיד של אלי זעירא היה לתת הערכה מודיעינית כזאת שמשה דיין יוכל להסתמך עליה, ואז להגיד, אני מצטער, חשבנו שלא יקרה שום דבר, אז לא עשינו את כל מה שצריך לעשות לקראת המלחמה. אוקיי? לפי עדותו של אלוף פיקוד דרום שמואל גונן גורודיש, משה דיין שאל אותו, מה דעתך שניתן למצרים ניצחון קטן, ואחרי זה נקה אותם ונהפוך את הקערה על פיה? גורודיש סיפר את זה לאדם ברוך, ואדם ברוך פרסם את זה בספר לפני 4 שנים. הנה, גורודיש מספר לו ככה לאדם ברוך. אני היום יודע, לא ידעתי אז, שכל יום היו ישיבות הערכת מצב בלשכת הביטחון, ודנו אם תהיה מלחמה או לא. ראש אמ"ן שכנע שלא תהיה מלחמה. אתה זוכר? היה קונסול צבאי שנרצח בבירה המערבית. מי רצח אותו? ארגון טרוריסטי? למה לא עשו את זה אף פעם? לא לפני זה ולא אחרי זה.
בקצונה מסוימת יש דעה שרצחו אותו אחד מאנשינו, כי הוא ידע דברים שלא היה צריך לדעת. עכשיו, הסוד הגדול והנורא שאני קישרתי את ג'ו אליו, היה הקונספירציה של מלחמת יום כיפור. ג'ו אלון חוסל, השאלה אם אנחנו זה שר הביטחון לשעבר, נתן את הסכמתו לעניין הזה, או בשתיקה, או לא בשתיקה, זהו. אז אין לי ספק שג'ו אלון נרצח לא על ידי בעל נבגד, ולא על ידי מישהו שנעלב ממנו. אני מעריך שג'ו אלון הוא קורבן של המלחמות האיומות שאנחנו חווינו. ומי רצח אותו? האמריקאים רצחו אותו בהסכמה שקטה של המוסד הישראלי, או לפחות מי שעמד בראשו. יש עוד הרבה סודות שעם ישראל לא ידע לעולם על דברים שנעשו. אז ראינו שהנרי ארגן לנו את מלחמת יום הכיפורים, כשכל הצדדים בה היו מתואמים. המצרים, ישראל, האמריקנים והרוסים. אבל מי זה בכלל הנרי? בשביל מי הוא עובד? בוויקיפדיה תוכלו למצוא את העובדה שהנרי עובד כיועץ של משפחת רוקפלר, אחת המשפחות העשירות בעולם. הנרי תיאר את נלסון רוקפלר כידידו הקרוב ביותר. והנה גם כמה ציטוטים מפיו של אותו שליח של משפחת רוקפלר, הנרי קיסינג'ר. הגירה יהודית מברית המועצות אינה מטרה של מדיניות החוץ האמריקנית, ואם יכניסו את היהודים לתאי גזים בברית המועצות, זו לא בעיה של אמריקה, זו אולי בעיה הומניטרית. בהזדמנות אחרת התפייט קיסינג'ר ואמר, חיילים הם טיפשים, חיות מגוחכות המשמשות ככלי שרת של מדיניות החוץ. ומה המטרה הסופית של קיסינג'ר, רוקפלר ושות? הם רוצים להפוך את העולם לבית עבדים, ושיהיו רק שני מעמדות, שליטים ועבדים. הם רוצים לבטל את כל המדינות, ושתהיה רק ממשלה אחת רודנית ששולטת בכל העמים. את הרעיון המחריד הזה הם אוהבים לכנות סדר עולמי חדש. אותו הנרי קיסינג'ר, גלובליסט ידוע, כתב את הספר World Order, סדר עולמי, המתאר שלב אחר שלב את התפוררותן של מדינות וקריסתן מבפנים. אותו ספר שבנימין נתניהו נהנה מאוד לקרוא בזמן שהותו בכנסת. צירוף מקרים? אולי. זוהי שעת כושר לכונן סדר עולמי חדש. מצד שני, נתניהו הודה בעצמו בקיום דיפ סטייט בדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. קיבלתי הצעה ערב הבחירות לנקוט באיזשהו צעד שאני חושב שהיה מבהיר את כל המזרח התיכון. הוא היה נותן לנו, ייתכן מאוד שהיה נותן לנו את הניצחון. ואני סירבתי לעשות אותו. אמרתי, אני לא אעביר את כל המזרח התיכון כדי לזכות בשלטון בישראל. 9 ימים לפני הטבח בדרום נפגש ביבי עם הוגה הדעות הנרי וקיבל ממנו עצות. נפגשתי היום עם אחד המדינאים הגדולים של זמננו, הנרי קיסינג'ר, ושוב החכמתי מניסיונו רב השנים ומתבונתו הייחודית. תודה, הנרי. איזה מין עצות קיבל ביבי מהנרי? בשבת בבוקר הם חשבו בתחילה שזה עוד מתח שגרתי. ואז התקבלה הודעה שיש התראה על חדירה, ולא חלפו 10 דקות, מחבלים בקיבוץ. בעלה של סופי הספיק לרוץ, לנעול את הדלתות והחלונות, כשהחלו להגיע דיווחים בקבוצת הוואטסאפ שקראו לה אז אמהות בארי. כשהמשיכו להגיע דיווחים וגם הבנו שכשהם לא מצליחים לפרוץ את הממד הם מבעירים את הבתים על היושבים בתוך הבית, אז גם... איך הבנת את זה? מההודעות של האנשים. מהקריאות שיצילו אותם. מהקריאות שיצילו אותם. למה אף אחד לא בא? למה לא בא אף אחד? ככל שנוקפות השעות מבינים תושבי בארי שהם לבד. הילד חכים דיברה בשידור עם דני קושמרו. אין פה אף אחד, רק המחבלים פורצים לנו לבתים והורגים אותנו ושורפים לנו את הבתים ואף אחד לא בא. אין פה אף אחד. סופי בממד שלה כותבת בפייסבוק. כתבתי, שאלתי איפה הצבא. לא הבנתי, חשבתי שאולי לא יודעים מה קורה. כעבור שעה היא כותבת שוב. אנחנו מוקפים מחבלים, בתים עולים באש. הלוואי ומישהו היה מציל אותנו. וככה ישבנו וחיכינו ועקבתי באימה אחרי
קריאות לעזרה נואשות, כי שעות על גבי שעות על גבי שעות אנשים נטבחו בבתים שלהם. ואף אחד לא בא. שעות על גבי שעות. הם עברו בית בית ושחטו את כל מי שהיה שם. העדות של סופי היא לא היחידה. הנטבחים צרחו לעזרה וצה"ל לא בא. בדיוק כפי שקרה גם במלחמת יום הכיפורים. צה"ל לא בא על פי הוראה של הנרי. האם גם 50 שנה אחרי זה שוב אותו הנרי? מברקים מלשכת ראש הממשלה גולדה מאיר שנחשפים לראשונה 50 שנה מאז מלחמת יום כיפור שופכים קצת אור על היחס המורכב שרכש לישראל. בהול, אלגזית, סודי ביותר. התקשר נפתלי וביקש להודיע. 1. הגיעו אל הידיעות כאילו ישראל תיכנס לפעולה אחרי 6 שעות. 2. הם דיברו עם הסובייטים והמצרים ומסרו שנתבקשו למסור. הסובייטים משתפים פעולה, ואף הוקמו סידורי קשר מיוחדים. שימו לב כי זה חשוב מאוד, הכל מתואם לא רק עם ישראל ומצרים, אלא גם עם הרוסים. הוא, נפתלי, קיסינג'ר, מבקש להזהיר אותנו מפני פעולה. הנרי מעכב את צה"ל למרות צרחות הנטבחים שהופקרו במצבים שבחזית. כשאני באתי והתחלתי לדבר בקשר, התקשר אליי קשר המוצב ליד הפרדן, חיזיון או... הוא אמר לי ככה, אנחנו מזהים את הקול שלך ואנחנו בטוחים שתוציא אותנו מכאן. והוא זעק 3 ימים. הוא נהרג, אני יודע מי הוא. עם תחילת המלחמה חצתה את הגשר דיוויזיית חי"ר של הארמיה השנייה המצרית. 4 חטיבות שתוגברו ב2 גדודי קומנדו. מול כל הכוח הזה ניצבו 21 חיילים במעוז חיזיון. 21. כולם, נדמה לי שגם אנחנו וגם המצרים חיכו לצה"ל. כולם חיכו, צה"ל לא בא. ביסוף מבקש סיוע מיידי, דחוף, אווירי, ארטילריה, תספר עלינו, תעזור לנו עמוד. הכל יהיה בסדר, תחזיקו מעמד, תהיו רגועים. זה קצת קשה, אבל זה לא נורא. נבוא. איפה כל צה"ל? איפה חיל אוויר? איפה השריון? איפה כל ההבטחות? כשהם התחילו כבר לעלות על מעוז חיזיון, היו משם צעקות, זה היה נורא. זה עד היום מהדהד לי בראש. ואחת הצעקות היו, וזה חזר מדי פעם, אל תפקירו אותנו. שוב אותם דיווחים כותבים, לא יודעים כלום. לא, זה לא יכול להיות. בשלב הזה הוחלט בבונקר של מאור וממן להיכנע. כשאין נשק, אין מים, אלפי מצרים בחוץ, ובידיהם לוויורים. יש רק 2 ברירות, להתאבד או להיכנע. בקשר עוד נשמעו הזעקות האחרונות. 24 שים לב, נכנסים עליי דרך השער, אני מבקש ארטילריה לעבר השער, להבטיח לי את השער בו. מה העניינים? אין לנו כרגע ארטילריה. הקשר מקס מרן צעק בקשר ואמר, אנחנו עבודים, צורפים אותנו, אנחנו נחנקים מהשן. ברגע מסוים הוא דיבר בצורה כזו שאני כבר לא רציתי את זה יותר והפסקתי להקליט אפילו. הוא זוכר את המילים האחרונות שלנו. אתה שמעת מה שאמר זה? אפילו, חכמים. בני, שמעת מה שאמר, בועז? זה הכל. הוא אמר, נוסף לזה, הוא אומר, בגדתם בנו, אלוהים ישלם לכם. אלה מילים שאני זוכר, זה ירדוף אותי כל החיים, כי זה נכון. הסיפור זה החבר'ה של הכיתת כוננות. כל אחד פה נלחם בגבורה.
ובזכותם עוד יש אנשים, כי אם לא הם, לא היה פה אף אחד, 7-8 שעות, לא יכולים לעשות מה שהם רצו. סיפורם של אזרחים תמימים שהוטלו בהפתעה ובאימה לתוך זירת קרב בעל כורחם, בידיים חשופות, מול עשרות מחבלים. יש לי את כל האירוע חזק מאוד בראש, ממש. אני לא אשכח את הצעקות שצעקנו וביקשנו והתחננו מהצבא שיבואו, שישלחו לפה אלפי לוחמים. אלפי לוחמים אנחנו צריכים, אנחנו נלחמים פה מול מאות, ולא הגיעו, ולחמנו פה שעות, שעות על גבי שעות לבד. רק אחרי שעות, יותר מ8 שעות, יגיעו עוד כוחות. בתוך הבתים מתחוללת זוועה. הממ"דים נפרצים, משפחות נרצחות, עוברות התעללות, בתים נשרפים על יושביהם, תושבים נחטפים. אריק קראוניק, גיל בוים, חגי אבני, שחר צמח ואיתן חדד הם חברי כיתת הכוננות שנרצחו במתקפת הטרור. ואיתם 85 חברי קיבוץ נוספים שנרצחו, אחרים נחטפו, וקיבוץ אחד שהפך ברגע אחד מגן עדן לגיהנום. אלעד פורטמן. בשעה 11 על השעון, המחבלים פרצו לבית שלי. אני, אשתי וביתי שמלאו לה 6 חודשים, מסוגרים בממ"ד, שומרים על שקט מוחלט. אני מיד זועק לעזרה. בוואטסאפ אני שולח הודעות לכל מי שאני יכול. אני מתחנן לעזרה. אף אחד לא מגיע. אני נזכר באותה הקלטה מפורסמת של החייל בקשר מהחווה הסינית. אני אתאיסט, לא כתבתי על אלוהים, לא ניסיתי לצטט את אותו חייל במדויק. לכן, פשוט כתבתי שהמחבלים בבית כבר חצי שעה, שאף אחד לא הגיע לעזור, ושבדיוק כמו בחווה הסינית, הפקירו אותנו. הם הבוגדים, האנשים שאני משלמת להם את המשכורת שלהם, והם השאירו אותנו למות. הם הבוגדים. הם הבוגדים. הם בגדו במדינה. הדם של כל הרצוחים על הידיים שלהם. התינוקות שנחטפו על הידיים שלהם, הם הבוגדים. כשאנחנו דיברנו על מלחמת 73, זרקת למשפט ואמרת, שמע, בעיניי האלוף אלי זעירה, מפקד המודיעין, ראש אמ"ן, ורב אלוף משה דיין, שר הביטחון באותם ימים, הם היו, אתה לא אמרת מרגלים, אמרת הם היו סוכנים אמריקאים. אני קצין מודיעין ותיק מאוד. חלק מההתראות, בעיקר התראות יומינט, שהגיעו למדינת ישראל ערב יום הכיפורים, קצין מודיעין לא מצטיין אפילו, לא יכל שלא לראות שזו התראה ברורה למלחמה. ולהגיד על המידע הזה שזה לא מלחמה, זה לדעתי ניסיון, הונאה והטעיה, והיחידים שבאים לי בחשבון בתחום הזה זה האמריקאים. ואני אומר, האמריקאים קיסינג'ר הייתה לו קונספציה, היהודים לא ישבו עם הערבים למשא ומתן לפני שיחטפו על הראש. ושכבר הייתה מלחמה, אמר קיסינג'ר, let them bleed. מכירים את המילה כן. הזאת? תנו להם לדמם, ליהודים. נכון. לפי הערכתי כקצין מודיעין, אין לי פה שום מסמך להגיד. ברור. אני לא ראיתי את רשימת מקבלי המשכורות. ובכן, הערכתך היא? הערכתי היא ששני האדונים האלה הופעלו על ידי האמריקאים בהנחייתו של קיסינג'ר, והם... אז מתברר שבמלחמת יום הכיפורים דווקא היו התראות מודיעיניות שעומדת לפרוץ מלחמה. אבל האנשים של הנרי אמרו בזדון שזה כלום ושום דבר. ואז הם שיקרו והתעממו שהם לא ידעו ולא ראו ושזה היה כביכול מחדל. האם זה גם מה שקורה כעת, 50 שנה אחרי? האם יכול להיות שהמודיעין הטוב בעולם לא ראה ולא שמע על התארגנות רצח מקצועית שתוכננה לפחות שנה? זה לא היה כאוטי, זה לא היה מקרי, זה היה מסע רצח סתני שתוכנן בפרטי פרטים ובדם קר. לפי תחקיר CNN, חמאס הקים ברצועה לפחות 6 אתרי אימונים, אחד מהם סמוך למפקדת האוגדה. In that camp, Hamas recreated an Israeli compound with elements of the nearby border crossing, including an insignia of the Erez battalion. 31 באוגוסט הוצאתי התראה
על סימנים מעידים למלחמה בספטמבר-אוקטובר. שום אמצעים טכנולוגיים. לא היה צריך שום אמצעי טכנולוגי לדעת שזה קורה. הכתובת הייתה על הקיר. הכל היה ידוע. הרבה עיתונאים ידעו על זה. הרבה גורמי ממשלה. אני ראיתי יום לפני אנשים עם מכות, מסתכלים על הגדר, מצביעים עליה, אני אמרתי לכולם, תקשיבו, יש משהו שהולך לקרות, אני רואה אותם מתחילים דברים. אני שמה לב, יש כאן משהו שונה בגזרה. אמרתי אפילו בצחוק, כאילו בצחוק אמת כזה, למי שהייתה לידי, תקשיבי, הולכים לשתות לנו על המוצב. כל החקלאות הייתה ליד למוזר, בחודש, כאילו, כן, דברים השתנו והיה נראה מוזר. צילמתי את זה, יש לזה הוכחות. חמאס מפרסם מה הוא הולך לעשות, ממש ככה. חמ"ל, ממודר, עם תוכנית ברורה של יציאה על טנדר, כניסה דרך הגדר, הנה הגדר, כניסה אל תוך ואחר כך אש, והגעה לבתים. מגיעים לבתים, רימונים, תכף נראה את התמונות הללו, וזהו, זה היה מול העיניים. הנה הבתים, הנה הכניסה, הנה התרגול, הנה חמאס. איפה המודיעין? ראינו שבמלחמת יום הכיפורים כל הצדדים היו מתואמים בניצוחו של הנרי. האם זה גם מה שקורה לנו כעת? מי שהקים ארגונים כמו אש"ף או חמאס זה המשטר של אמריקה וישראל, והם גם מעבירים להם כסף עד עצם היום הזה. ובלי כסף אין חמאס, וגם לא אש"ף. האם חמאס ואש"ף, אמריקה וישראל שוב מתואמים? כי בעל המאה הוא גם בעל הדעה, ומי שנותן את הכסף הוא גם זה שקובע? מי מעביר לחמאס כל חודש 30 מיליון דולר? אתם, ישראל, הרי בניתם את חמאס. הגולם קם על יוצרו. ארצות הברית הקימה את דאעש, ישראל את חמאס. אבל אם הגולם כביכול קם על יוצרו, אז למה יוצרו ממשיך לממן אותו? נגיד בנק ישראל סטנלי פישר, שזכה בפרס הנגיד הטוב בעולם, הוא הגורם המרכזי שמפעיל לחץ למען העברת הכספים הגורפת לידי חמאס. הוא זה שהציל את ארגון הטרור מקריסה, הוא ממשיך לשקם אותו. באמצעות הדולרים שפישר מעביר לרצועת עזה מרצחים בנו. במו ידינו אנו עוזרים לעקדת בנינו, בהעברת המזומנים הבלתי פוסקת למדינת חמאס. ואם חשבתם שהמימון הפסיק, אז ממש לא. גם אחרי הטבח בדרום זה נמשך. ביידן, נעביר 100 מיליון דולר לעזה ולגדה המערבית. לאן הולך הכסף? לרכישת טנדרים לבנים, רימונים, פצצות RPG, ציוד לפריצת בתים, נשק ואימונים איך להתנפל על אוכלוסייה אזרחית? אתם זוכרים את בנצי, חייל ההנדסה הקרבית שסיפר לבנות של ג'ו אלון שערב מלחמת יום הכיפורים הוא פינה את המוקשים בגבול מצרים, הוא בעצם פתח למצרים את השער? אז תראו, קצת לפני הטבח בדרום שוב פינו מוקשים, והפעם ברמת הגולן. האם פותחים לסורים את השער או למישהו אחר? בדרך לעוד מלחמת ראווה בניצוחו של הנרי? האם זאת תהיה מלחמה רק מקומית פה במזרח התיכון? או שהתוכנית היא לדרדר את זה למלחמה עולמית, מלחמת העולם השלישית? מסמך המיוחס לאלברט פייק, מגדולי הבונים החופשיים בראשית המאה, מתאר כך את הניסיון ליצור מלחמת עולם שלישית. The Third World War must be fomented by taking advantage of the differences caused by the agents of the Illuminati between the political Zionists and the leaders of Islam. The war must be conducted in such a way that Islam and political Zionism mutually destroy each other. Meanwhile, the other nations, once more divided on this issue, will be constrained to fight to the point of complete physical, moral, spiritual, and economic exhaustion. We shall unleash the nihilists and the atheists, and we shall provoke a formidable social cataclysm. לפני כ10 שנים התבטא הנרי כך. בעוד 10 שנים ישראל תחדל מלהתקיים. אז האם התוכנית היא מחירת חיסול כוללת? או שהם הסתפקו גם הפעם רק בהסכם שלום, שזו מילה מכובסת, ובמסגרתו ינסו לקחת מאיתנו ומעמים אחרים עוד משהו ששייך לנו, את כל מה שהם יכולים, את האדמה, את יישובי העוטף.
את החירויות והפרטיות עם שלל חוקים גוזלי חירות שנחקקים כבר כעת, ביטול החוק לחופש המידע, אישור לירות ברגליים למי שמפריע למשטר, כליאה בגטאות של 15 דקות, מהם אפשר יהיה בהמשך לצאת רק באישור, חוק המחשבות, שבמסגרתו הם יוכלו לכלוא אותך אם העזת לחשוב אחרת מאיך שהממסד הכתיב, או להמציא שחשבת אחרת, ועוד חוקים גוזלי חירות ככל שהם יצליחו לחוקק. או שזה יהיה רק להמליך את רוצחי אש"ף במקום את רוצחי חמאס, למרות שהם הוציאו פרסומים שגם הם השתתפו בטבח בדרום. מהי התוכנית של הנרי הפעם? תוכנית שאותה הוא לחש באוזנו של ביבי בפגישתם שנערכה 9 ימים לפני הטבח. ואל תיפלו בפח, פעם קיסינג'ר מפעיל את גולדה, השמאלית, ופעם זה ביבי, הימני. עכשיו תגידו לי, אתם באמת רוצים שאחד כמו הנרי ימשיך לנהל לכם את החיים? וישלח אתכם למות בקרבות ראווה שסופם ידוע מראש? על פי התסריט של הנרי וחבורת הפשע שמסתתרת מאחוריו? או שהגיע הזמן להגיד להם, די. You can stick in your old order up your ass. You can stick in your old order up your ass. You can stick in your old order when the sun don't show your ass. Come on, sing it with